תפרי לי. ובמקביל, אנשים התחילו להפסיד את המכנסיים. שמעתי את המילה פוקר, גם ככה קפץ לי משהו לא חוקי, לא בסדר, אבל מאחורי הדברים, בסופו של דבר, יש כיף, יש משחקים, יש תרומה לאומנות ולאומנים. זה נורא מעניין, אז נשחק על המנגנון התחרותי של בין האמנים, אני חושב, איך שזה משחק עם מנגנון כלכלי מסביב לאומנות, זה יופי של דבר. רציני, לא רציני, יש פה יופי של עבודות היום. אולי זה כן צריך להיות רציני. טוב, מילא האמנות, אבל הדגל, חבל, תאר היצירה. מי ניצח? הבחור עם הכובע, זה שהפרעתי לו, הכי רציני שם, הוא לקח את הכובע. טוב, אז בגלל שהפרעת לו, אני בטוחה שאת הבאת אותה. שהוא לא נתן לי להפרעת לו. תודה רבה, הייתי דאבר פלטר. עד כאן.